הנה זה. יואו, אנחנו לא מאמינים שמצאנו אותה. יואו, חיים שלך. מה זה, את תפיק לבד? יואו, אין עליך בעולם הזה. סמני ועם העט. שלוש. רגע, מוציאים את העט. שלוש. הדבר הבא שלנו זה... ניצוץ. עץ ותמרור. הנה, יש פה עץ מנפנט. שאני, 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 אני יודע. מטפה, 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 מטפה. לוקחים את האספנס. מספר הבא הוא שתיים. אחד קרן ומיקרופון. יוניקורן! יוניקורן! אוקיי, הדבר הבא שלנו זה חד קרן ומיקרופון. ששש, עידן, עידן ואמה. אומייגאד, הם מצאו את המטפה. אנחנו מסוגלים לעשות הכל, אוקיי? חד קרן ומיקרופון לא ישברו אותנו. יזק! אני לא רואה אותם באופק. כמעט סיימתי, הם חפשו את התיבה הסודית שלנו לפי הרמז הבא שלכם. מלכה. מה? מפה. מה, זה כמעט מפה. לא, לא, הם מצאו. אסתר. אסתר המלכה. ריה, יש כאן את הרחוב אסתר המלכה. התיבה. התיבה שם. לחמן. לא, הם מצאו את התיבה לפנינו, שני. המספרים, הקוד, הקוד. שמונה, שלוש. שלוש. שתיים. אומייגאד! אהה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